באמצע השבוע, אמרתי לבלה, לידור, בוא נלך לרחוב. אני נהיה באוטו, נוסעים. אתה מכיר את המזלג, אתה נוסע נכון לכיוון אשדוד, ירושלים, לאשדוד ולרחוב. המזלג הזה לרמת אליהו, ראשון. אוקיי. יש מזלג כזה. אז מה יש במזלג הזה? היא תנועה, עם פרחים. עם פרחים. 200 מטר לפני המזלג, נוסע לפני אופנוע, כבד. בשבת הזאת, אני לא אשקר, אתה יכול לקשר עכשיו לבדוק. מתי הוא נוסע ככה, פתאום הביא את הפוזה הזאת, קינגדאם. הוא שפך את זה בגלל זה. לא, מה אני מדבר? מה אף לא? לא, מהכיס. מהכיס האחורי באמא שלי בג'ינס. עוד אחד. שלוש צהרות של 200. הוא נעלם. עצרתי עליו מפרץ 200 מטר, הכיס שלי לבדוק בזה. עכשיו, זה כמו מפה לבית ספר כפיר. חזרתי איזה 100 מטר בערך, לאט לאט, על השוליים. אבל זה משתרת לתפוס לפנים, שכאילו החלמתי, עברתי את הצומת ואני רוצה חזרה. בסוף לא יכול, לא רציתי להגדיל יותר מדי, עצרתי, אמרתי ללידור, לך לפינה, יש שם 600 שקל. האם היו בהלם, היה בה, מה 600? אני אומר לרוץ. איך, זה לא ברור? מה? על הרצפה מצא שתי שטרות, שטר השלישי, לחפש, היו מונחים על השיחים. בא אליי אבא כך, איזה ילד טוב. נתן לי את השלוש, אמרתי בלה בוקר טוב, 200, לידור 200 בוקר טוב, זה 200 בוקר טוב כבר. אמרתי עכשיו אני נוסע אחריו, אפילו עד עזה, ישראל מאוד. בשבת הזאת. גם לאבא שלך קרה. בעיר ראיתי יותר מ-600 שקל. אבא שלך כמה אלפים. איך? לא, הוא נסע באוטו עם אחותי. חרי רוח. מה זה? מישהו עם אופנוע נפל לו מלא כסף. לידור יש לו. אני גנבו לי 6,000 בשנה. נכון, אני יודע, לידור יש לו. מי? לא יודע מי גנב לי את ה-6,000 הזה. כל דבר הוא שואל בי את הבינה. מתחת לבית. עבודה. שרה את זה באופנוע. לא באופנוע, במקלט. במקלט מקלט לא. אבל איזה לינה, איזה שחקות עם השם. מקלט נעול. מפתח את שלך ורד. ככה זה ידוע. מה שבא בקלות לבזבז אותו מהר, שלא ילך. שכאילו לא יקרה לו משהו. אתה יודע מה, אני אסע אחריו, אבא שלי מצא את סרנה. בוא'נה, לפני, אילן, איזה... רגע, אלי תראינו מגן. לילה טוב. לילה מהמם. יושב לידי, זה היה שמן. טוב, חברים, אוהב אותך. אני שמן, אתה יודע, איזה שנים נכנס להם פה, נכנס לפה. מהכיס, פה, בצד שלי, הוא יושב לידי מאחוריו תירותים. מהכיס, הרי מה כדור, אילן? על הקצה.